פרשתנו, פרשת וירא, עוסקת בתחילתה בהכנסת האורחים המפורסמת של אברהם אבינו. אברהם אבינו היה באמת מכניס אורחים בצורה מדהימה. כשהוא אומר לשרה, שלוש שאים, קמח, סולת, לושי ועשי עוגות, מה זה שלוש שאים? הרמב"ן אומר, לכל אחד תתני שלוש שאים. כמה זה שאה, אתם יודעים? לפי החזון איש, שאה זה 14 קילו 300 קמח, תכפילו בשלוש, לכל אחד. כמה עוגות, כמה לחמים, כל אחד מקבל. מה זה שפע זה כמעט למאות אנשים. כשאל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, אומרים חזל שלכל אחד הוא נתן בשר לשון שלימה של בקר. שאלו שף באולם שמחות או במלון, כמה חתיכות לשון אתה חותך מלשון אחת? עשרות, המון. אז כל אחד נתן כל כך הרבה שפע. בסדר, זה אברהם אבינו. אבל מה הוא פתאום חסך? יוקחנה מעט מים. לא מצאנו שלאברהם אבינו היה חסר מים. למה דווקא בזה הוא חסך? וזה הדבר הכי זול? זה לא בשר לשון, וזה לא עוגות, ולא לחמים. אז מה העניין פה? מספרים על רבי ישראל מסלנט, שהיה ראש תנועת המוסר, איש האתיקה היהודית המוסרית של הדורות הקודמים. הוא הגיע פעם לביקור לקראת שבת בווינה. היו מודעות בעיר שהוא מגיע ביום רביעי בערב, ישהה אצל בני משפחתו, ובשבת הוא התפלל בבית כנסת מסוים. אחד מתלמידיו לפני 20 שנה, ביום רביעי בערב, עם בואו של רבי ישראל מסלנט לעיר, בא, דופק בדלת ומציג את עצמו. כבוד הרב, אני הייתי התלמיד שלך לפני 20 שנה, אני רוצה שתיתן לי כבוד. אחרי התפילה של ליל שבת, לפחות סעודה אחת תהיה חול אצלי. אני רוצה שתהיה אורח אצלי בליל שבת. אומר לרבי ישראל מסלנט, אני עדיין לא תפוס, אבל אתה יודע שאני מקפיד מאוד, גם ברמת הכשרות, באווירה, אולי תתאר לי קצת את העניינים, איך אצלכם בבית. אז הוא אומר, תראה כבוד הרב, אנחנו קונים את הבשר אצל הקצב, שכל הרבנים בעיר קונים אצלו, אצלו הכל גלת כשר, יש לנו מבשלת אלמנה של איש תלמיד חכם, שהיה נותנת שיעורות דף יומי באזור שלנו כל פעם, אישה, יראת השם, ומבחינת כשרות זה למהדרין שבמהדרין. יתרה מזו, האווירה, אנחנו חוזרים הביתה מבית הכנסת בשבע, אומרים שלום עליכם, אשת חיל, קידוש, וממשיכים את הסעודה עד אחד בלילה. הוא אומר לו, אחד בלילה? מה אתם עושים עד אחד בלילה? אז הוא אומר, אני מעריך בסעודה, קודם כל זמירות, אני נותן שיעור בשולחן ערוך, כל ילד אומר את מה שהוא למד בישיבה או בבית הספר, ככה בין מנה למנה העניין נמשך. חושב רגע רבי ישראל מסלנט ואומר לו, אתה יודע מה, אני מוכן לבוא בתנאי אחד, מתחילים בשבע, שמונה ורבע ברכת המזון מסיימים. טוב, אם זה התנאי, בבקשה. הגיעו לבית הכנסת, רבי ישראל מסלנט דיבר שם, שבע בערב מגיעים, מיד הם מתחילים, שלום עליכם, אשת חיל, נוטלים ידיים, הכל, מהר, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, מגיעים כבר למים אחרונים, לנטילה לפני ברכת המזון, 8:12, ואז עד שמביאים את המים האחרונים, שואל התלמיד את הרב, כבוד הרב, במה אני לא בסדר? אני לא מבין למה הרב זירז אותי. אני לא נמצא כמעט כל השבוע בבית. יש לי הזדמנות לשבת ללמוד עם הילדים שלי, לשיר איתם זמירות שבת. למה לא להאריך בשולחן? אז אומר לו הרב, תקרא לי בבקשה למבשלת. הוא אומר לו, לא, אני מדבר על המשפחה שלי. הוא אומר, כן, כן, אני מבין. תקרא למבשלת. ואז כשהיא מגיעה עם הסינור, עדיין ככה מהדחת הכלים, אז הוא אומר לרבי ישראל מסלנט, אני נורא מבקש סליחה שאני אילצתי אותך להזדרז היום כל שבת, את יכולה לנוח בין מנה למנה, והערב את כל כך היה מהר. אז הוא אומר, לא, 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 כבוד הרב, הלוואי שתבוא אלינו כל שבת, תבוא, תהיה ברכה על ראשך.
אמר לו, למה? הוא אומר, תראה, אבל הבית שלי באמת הוא יהודי נחמד, והוא אוהב לשבת פה עד אחד בלילה. אני גרה בקצה השני של העיר, עד שאני מגיע הבית הזה שתיים, שתיים וחצי בלילה, הוא מתפלל מניין בבוקר, מניין ראשון, עם הנץ, אני צריכה להיות כבר בשש בבוקר כאן. בעלי תמיד לימד אותי, שבת זה ראשי תיבות שינה בשבת תענוג. רק הלילה יהיה לי את הראשי תיבות האלה. אני לא יכולה לישון אף לילה. אומר לו, רבי ישראל מסלנט, קיבלת את התשובה? אילו זה היה מדובר רק על שנינו, אנחנו עם המשפחה, לא על חשבון האלמנה הזאת, הייתי יושב איתך עד אור הבוקר. אבל אתה רוצה להיראות צדיק, מעריך ומחנך את הילדים שלך על חשבון האישה הזאת? היא לא צריכה לישון בלילה? זה לא. ואם תשאל אותי מאיפה אני יודע את זה, מפרשתנו. כשמדובר באברהם, נותן בשר לשון בשפע, שאומר אשתו כגופו, אומר לשרה, שלוש שיאים קמח סולת והסיוגות, לושי והסיוגות, תעשי בשפע, לא משנה, כאילו לעשרות אנשים, שיהיה. אבל מי ילך למים? מי ירוץ לבאר הלוך ושוב, אם אני בבקר, ואת באפייה? כנראה שתצטרך להיות אליעזר. אז כדי שאני אראה מכניס אורחים יפה וטוב לב, אני אתרטר את אליעזר הלוך ושוב עשרות פעמים באר לבית, בית לבאר? לא. לכן אצל אליעזר הוא אומר, יוקחנה מעט מים. לא להתהדר על חשבונו של הזולת. שבת שלום.